הקלטת כיצד להביא את בעלך למצב של גירוי מיני. על מנת שהדבר יצליח, עלייך לפתות אותו. התחילי בחיוך מפתה וטבעי. כעת, חשפי את האיבר הסקסי ביותר בגופך. אתה נעבור למשפט המפתה. חזרי אחריי. אני רוצה אותך. אני רוצה אותך! נסי ללדת את לטונים הנמוכים ביותר. אני רוצה אותך. אני רוצה אותך! הוסיפי אוויר סקסי לכל. אני רוצה אותך. אני רוצה אותך!